שלום לכולם צ'אט, היום אנחנו נשחק ריינבואו פרנד צ'פטר. אני לא יודעת את צ'פטר זה בעצם, צ'פטר 2, כן? ואם יהיה בו מלא קללות, בואו נתחיל יזונות. אוקיי, ונכנסנו למשחק. אומיי פאקינג גאד, איפה אני אליט? מה זה, אני יכול להיות... למה אני מתחבא בקופסה? אני מתחבא כאילו שמישהו יאנוס אותי? לא הבנתי. אוקיי, אז בואו לפה. אוקיי, זה כאילו קבוצה. אני יכול להתכופף, אני יכול להיות קופסה, לברוח מהאונס, שיאנסו אותי. נקרא לקופסה הזאת קופסת האונס, ליטרלי, כן, זה טלפורט. זה משגר אותי למיטה, שיאנסו אותי. ונכנסנו. מה אני רואה פה? אם אני עכשיו לא אסכם לצאת, אני אזיין אתכם שרמוטות. נו, ליטרלי עכשיו נזכרו לצאת. נו, later. אוקיי, game starting, בדיוק זאת אומרת later. אוקיי, יש פה כאילו אוקיי, הנה אני כן, אני אוקיי, יאללה. יאללה, אנחנו צריכים למצוא מה זה מנורה. אוקיי, לא יודע, הדלת תזכרה עליי, זה... אוקיי. הבנתי, נראה לי אני צריך להוציא את הקופסה רק שהמפלצות באות. אוקיי, מה זה? אוי לא. אומייגה, נכנסתי לחור של הבאבאבא של המנהרה הזאת. אוקיי, פה אני יכול לעבור לים. כן, בים של הפטריות של האנבל. לא! בוא'נה, השרמוטה. יש שרמוטה, אתה יכול לצאת? אומיי פאקינג גאד. וואט דה פאק. אוקיי, בוא נעלה. יש פה מנורות. צריך למצוא מנורות. פה אי אפשר להיכנס. בוא רגע את הסאונד. אין סאונד מת. אוקיי, בוא רגע, איך? אוקיי, אפשר להיכנס? כן. What the fuck? Oh my fucking god, איך אני יוצא? אוקיי. וואו, אחי. What the fuck? מה? אוקיי. אני מפחד שיש לי קפוץ פלאגי. Oh my fucking god. זה טראומה לגילי. זה חוויית טראומה, אחי. זה גן שעשועים, כאילו למה יש פה גלגל ענק? מה זה? יש פה כאילו מתנפח? בטוח היה פה איזה משהו מסתובב. אחרי לא יכול לצאת, אולי ככה כן. רוזה, חכי לי, אוי לא, אני יודעת מה השכונה שלי הבנות 5 פה. לא כדי שישמעו אותי צורח, עוד שנייה. יאללה רוזה, אני עוקב אחריי. מה זה? מה היא מצאה פה? נורא. אומיי פאקינג גאד, אני לא רוצה דווקא. למה אתם זה? אפשר גם... מלא דבוב בלילה. אוקיי, בוא נתקדם, בצ'יל, בא. מה זה הסגול הזה? דקה. הנה רוזה, שאני פה איתה. ג'ין was found, אוקיי. אני אזיין אותך מכות. איזה בן 1000 שרמוטות! What the fuck? אוקיי, אין לי סבלנות. אז בוא נעשה עוד ראונד. כאילו, אחד, כן. וואו, אחי. וואו. אומיי פאקינג גאד, הוא ליטרלי רצח. מי משתי המסכנה. הנה, הייתי עם הקופסה. Climbing over the fence. אחי, אבל אני כזה נוב, מתתי על השלב כאילו הראשון. אומיי פאקינג גאד. יאללה בואו. 4 שחקנים, 6 שחקנים, 7 שחקנים, 8 שחקנים, מתוך 13, 9 שחקנים. וואי, לא תתחברו כבר! נעים עכשיו הילד האחרון מצטטר. נו מה? what the fuck? אוקיי, אני סוגרת לסרטות נדר, נמאס. עוד דקה. later.
מה, בדיוק כשאני אומר לייטר זה חייב לקרות? בדיוק? וואט סקיפ? סקיפ. לא, אל תעשו סקיפ, אל תעשו סקיפ. סקיפ. אוקיי, יאללה, יצאנו לדרך. אני פה עם ילדה בייקונית מומיה, ויש פה את מקסווי. אני רוצה להיות מקסווי. מקסווי נראה אחלה גבר. מקסווי, אני איתך כפרה, אני רוצה להיות עם מקסווי. מקסוול נקרא לך. איפה מקסווי? מקסוול, כמו שאני קורא לו. אוקיי, יאללה. מה זה הסאור הזה שהיה פה? אוקיי, סחטן. למה הפכת קופסה? למה? אני מתחתן שרמוטה, אל תרצח אותי. הנה, אני אהפוך לקובייה שיאנסו אותי. מה זה ברגל שלי? זה עדיין לא מובן. אוקיי, לא יודע איך קוראים לה. לא. איזה בן 1000 שרמוטות. טוב, צ'אט, אם בא לכם פרק הבא, אתם חייבים לשים לייק